שלום, זה אשר לוי, אומר לטוס ליפן, ללמוד מוזיקה קצת ולנגן. הנה כמה תמונות, נשו נוסע. אשר, ספר לנו על נסיעתך. אני אראה לכם עוד מעט את הדרכון, וזהו, אני ביפן. לא רצו אותי בתור שר ביטחון, קיבלו אותי בתור ראש ממשלה, אני ביפן. רגע, זהו, הגענו עכשיו למקדש ונותנים כבוד. מה שיפה לראות פה שכולם רגועים. כל כך הרבה עצות נתתי, כל כך הרבה עצות טובות. זה המקום שהשפיע עליי עמוקות ביפן. אחלה שיפודים, השיפודים בין הטובים שיש. פשוט יורד עליהם כמו לא יודע מה. תראו מה זה, חבל על הזמן. רוצים להכיל אותי אורס כל הזמן. אני דופק פה שיפודים ללא הכרה. מה זה טעים, חבל על הזמן. יש פה שיפודי כבד, אוף, אוף עם משהו ירוק, והשאר אני לא נוגע, נראה לי מסוכן.